והבנות, מה עם הבנות? חפש בישראל אין הכי יפות. והבנים, מה עם הבנים? כולם צבע שוקו על איזה שזופים. כמה מסיבות, קופצים ברחבות. מטלה שמש אבל חם לי ברמות. מיו, דודו, תעשו שכולם יעזוזו. אבל זה לא אישי. ובשישי, אך יום שישי, חצי הלכו לים, חצי בבוקר משפחתי. עם שחם תימני, וערק יווני, אוכל מרוקאי, קינוח רומני.